אנחנו בית, אנחנו נותנים אווירה חמה ונעימה, אנחנו מדברים עם כל סטודנט, אנחנו בונים כל סטודנט. קוראים לי דוקטור חווה וייס, ואני ראשת המכון לטיפול תואר שני בארבע תוכניות, טיפול במוזיקה, טיפול בתנועה ומחול, טיפול באמנות חזותית וביבליותרפיה. טיפול במוזיקה, לדוגמה, אם אני, אם המטופל בוחר שיר, לעבוד עם שירים, אני בעצם מסתכל על הסיפור שהשיר מספר לי ביחד עם המוזיקה. וכך אני אדע מה קורה למטופל שלי. לאחר טראומה, כדאי להשתמש בפעילויות מבנות, בטיפוף בעיקר על הגוף, ולא בפעילויות כמו אילתור שהן יותר פתוחות, כי המטופל צריך להיות מוחזק. אנחנו לומדים 3 שנים, 2 לימודים ושנת הכשרה מתקדמת. בשנת הכשרה מתקדמת יש מעט מאוד לימודים, בעיקר הדרכה קבוצתית, ורוב השעות נעשות בשטח. בשנה הראשונה והשנייה, שנה ראשונה 5 שעות עבודה מעשית, שנה שנייה 10 שעות עבודה מעשית, כשבעצם במקום כל סטודנט יש מדריך או מדריכה מתחום האומנות שלו, ואז הם מגיעים למכללה ויש קבוצות הדרכה, גם קטנות ואינטימיות. יוצאים מפה עם 2 תעודות. תעודה אחת, תואר שני, באומנות הספציפית שלמדת, ותעודה שנייה זה תעודת מטפל, שנקרא תעודה שנת הכשרה מתקדמת. אנחנו לומדים גם קורסים תיאורטיים בתחום, אבל גם קורסים מעשיים. אנחנו מקפידים על רמה אקדמית גבוהה, אנחנו תואר שני, אנחנו עוסקים במחקר, ואנחנו גם מקפידים על רמה קלינית גבוהה. כל סטודנט חשוב לנו, אנחנו מרגישים אחריות כשאנחנו מוציאים את הסטודנטים לשטח.